בחודש יוני 1963 מחליט דוד בן גוריון לפרוש מראשות הממשלה וללכת לשדה בוקר. ממנה את חבר מפלגתו ויד ימינו לוי אשכול ליורשו. ידע אני ועד שהעם בשדרותיו שמע וקיבל בצער עמוק את החלטתו של דוד בן גוריון לפרוש בתפקידו הרם ורב האחריות, וביום ד' 19 לחודש השישי 63 קרא לנשיא המדינה והטיל עליי את התפקיד להרכיב ממשלה, להגישה לכנסת ולקבל אמונה. שמונה פעמים התפטר בן גוריון וחזר בו, ואילו הפעם מתמנה ראש ממשלה חדש בתמיכתו. יורש, מספר 2, צצה ועולה השאלה, האם תם עידן בן גוריון? אשכול, הייתי אומר שכל חייו היה כאותו בן, אותו תלמיד, שנחשף וזקוק למילת שבח מפי בן גוריון, מפי המורה או מפי האב. הוא מעולם לא התיימר להיות יותר מבן גוריון או כמו בן גוריון. אשכול היה אמנם אדם נוח, אבל לא אדם כנוע, לא אדם זוחל, אדם בעל גאווה. ואם בן גוריון ציפה שאשכול יהיה ראש ממשלה בחסדו, ויתרוצצו שליחים בינו ובין שדה בוקר, והשליחים האלה יהיו דווקא צעירי מפאי, כלומר אנשי רפי, הרי הוא טעה. אביב 1914, העלייה השנייה. אלפי בני נוער וצעירים יהודיים ממזרח אירופה מגיעים ליפו כעולי רגל לארץ הקודש. אשרת תייר לחודש. באים למקומות הקדושים ונעלמים ברחבי הארץ. באים לחודש ונשארים כל החיים. הוא היה מאוד פרסטביצל, למה שאומרים ברוסית, בעל הצגה. הייתה לו הצלחה גדולה אצל בחורות. הוא אהב בני אדם, הוא האמין בהם. הוא חשב שהם אחד הדברים שעליהם אפשר לבנות. אבל יחד עם זה הוא אהב גם את האדמה. האדמה הייתה אצלו עניין מוחשי, עניין שאפשר לגעת בו, שהיא הנותנת את החיים. העולם החדש, כפי שהאמינו נערי העלייה השנייה, היה מוגדר ומוחשי. מימיהן הקפואים של הביצות, חומו הלוהט של פרדס צמא למים, כאבן של ידי הסוללים, ומעל הכל סכנת האבטלה. המלחמה על עבודה עברית קשה ופרועה. האידיאולוגיה, הדלק המיני. אשכול, מלך הטוריה, הופך לחבר במפלגת הפועל הצעיר. הוא יצא לדרך כנציג של אנשי אדמה, של משפחת אדמה, של ההתיישבות, של ההתנחלות בארץ. זה היה איתו כל ימי חייו. הקשר שלו לאדמה ולאנשי אדמה היה הדבר הקובע באופיו, וגם באופי הפעילות הציבורית שלו. חברי הפועל הצעיר לא נמנו על הפלק האקטיביסטי בציונות. היו יונים. למרות זאת, מתגייס לוי שקולניק לגדודים העבריים במסגרת הצבא הבריטי. התנדבותו הייתה בניגוד חריף לעמדת חבריו, צעד יוצא דופן על פי מושגי התקופה. הראשוניות והחדשנות
אינן תכונות העושות אדם למקובל על הסובבים. למרות זאת, מקדמים אותו חבריו בברכה עם תום מלחמת העולם. הוא מצטרף לאנשי דגניה ב' בעמק הירדן, אז קצה העולם. אז יש אומרים אבן על אבן, לא הייתה אבן על אבן, אבל אצלנו גם לא הייתה אבן, כי בעמק הירדן אין אבנים. לא היה כלום. הפחד היה גדול, יתושים, קדחת, אין מים, ואבק, לי זכור רק האבק שהיה ניסה. היה נעשה ערבול כזה, ערבול וענן אבק. היה הולך מצמח בכיוון אלינו. אבל אנשי העבודה היו אמיצים, בריאים, חזקים, יפים, והם החליטו, אם בדגניה א' קיים יישוב ומגדלים שם ילדים, הרי אפשר יהיה לעשות את זה גם בדגניה ב'. הוא היה חבר דגניה ב' כל ימי חייו. כאן הקים את ביתו ומשפחתו, ולכאן היה חוזר תמיד כמי ששב הביתה. כל ביקור בדגניה זה היה בשבילו כמו אמבטיה טובה. הוא ידע להעריך יופי, הוא ידע להעריכן, הוא ידע להבדיל בין אופי וסתם קשקוש. היה לו הומור סרקסטי מיוחד במינו. אשכול, כמו שהוא היה בהן, היה מתפשט יחף, אמנם זה היה כבר לא חורף. והיה מבטל דרס ישן, עם שרבולים קצת קרועים. והיא סיפר ודיבר, והיו הרבה הרבה ויצים. היה פה עורך אחד, אז הוא אומר, אני עוד אף פעם לא ראיתי שחקן שיוכל להציג את אשכול בצורה כזאת. הוא היה כל כך... הוא לא לקח את עצמו יותר מדי ברצינות. הוא רק את העבודה הוא לקח ברצינות. אשכול היה חבר קיבוץ לכל דבר, חבר מן השורה שווה, שרירי וקשוח, ראשון בעבודות הקשות והמפרחות ביותר, מלח הארץ. והשנים שנים של עשייה. רכבת העמק, הקשר מעמק הירדן למרכז הארץ, נושאת אותו למרכזי הפעילות הציבורית באותם הימים. כבמתי קסם נמשך אשכול לפעילות למגע עם האנשים. כבר ב-1920 הוא משתתף בוועידת היסוד של ההסתדרות הכללית כנציג הפועל הצעיר. והפוליטיקה, כמוה כיין טוב, לגמת לגימה קטנה ותשתה את כל היקר. אנחנו לא התחלנו כפוליטיקאים בתוך מסגרת פרלמנטרית או ממלכתית מדינית נוקשה. אנחנו התחלנו כשליחי ציבור ללא פרלמנט, ללא דרגות, ללא רמות, ללא פריבילגיות. ועל כן אפשר לומר לגבי רוב רובם של בני הדור שלי שעסקו בענייני ציבור, שהם ראו את עצמם כשליחי ציבור, אבל הכי חשוב, שגם בעיני הציבור הם נראו כשליחים שלהם. החתך החברתי בארץ ישראל של שנות ה-20 לא משאיר מקום למחלוקת בנושאי מטרות העם היהודי. בתקופה זו מייסד אשכול את חברת המים מקורות ועומד בראשה במשך יותר מ-20 שנה. מהעבודה בשדות דגניה הלוהטים ידע על בשרו את המצוקה ומשמעות חלוקת המים. האשכול הבין כי אחת הבעיות היסודיות של מים במדינת ישראל תמונה בשאלה למי שייכים המים, מי הבעלים ובידי מי הרשות להחליט לגביהם החלטה כלשהי. הוא היה זה שלמעשה הניח את היסוד להבנת בעיית המים במדינת ישראל על ידי הגדרתו שהמים הם רכוש העם. ולכן בידי העם ובאי כוחו להחליט לאן מופנים המים, כיצד מופנים ובאיזה סדר קדימויות. הולכת ומסתיימת הנחת הצינורות בעמק ישראל.
כלים חדשים אשר הובאו מארצות אירופה, מסייעים בידי חברת מקורות של ההסתדרות למען הנחה מהירה יותר ואף זולה יותר. מנהל חברת מקורות לוי שקולניק מבקר לעתים מזומנות בעמק ומשגיח על הפועלים העושים במלאכה. או כל צמא לכו למים. לוי שקולניק אהב את המים. אהב את המים ואהב את האדמה, אולם יותר מכל, אהב את העשייה וההתיישבות. בתוך 10 שנים לובש החלום הציוני משמעות ממשית. יישובים קמים יש מאין. נקודות הופכות לקווים על המפה. לפתע נשמעות מילים כמו מדינה ותוכנית חלוקה. הוא היה איש טבע, לא אהב את הניירת, הוא אהב לצאת למרחבים. זו הייתה הגשמת החלום שהוא ראה ביהודי אוהב אדמה. אני זוכר את לחיצת היד הזאת. לחיצת יד ככה ישירה, חמה. קולו, קול יעקב וידיו ידי חקלאי. אני מאמין שאם נזרע בבימה ובדאגה עשרות ומאות, נקצור בקרב הימים אלפים ורבבות. שנים של להט, שנות האמונה בצדקת הדרך היהודית הסוציאליסטית. אשכול ממלא שורה של תפקידים במפלגה, במועצת הפועלים בתל אביב ובמוסדות שונים בהסתדרות. אוטונומיה של שלטון יהודי באותם הימים. הם באו אלא לא כלום, והם באו כיחידים. ויחידים לא יכולים להילחם, יחידים לפעמים גם לא יכולים לשרוד. אז כאן פתאום קמה המפלגה, והיא הייתה הבית והמשפחה וכל דבר אחר. למפלגה ידעת שיהיה לך חבר שהוא יתמוך בך. אם המפלגה יצאת לעבודה, אם המפלגה יצאת להילחם, הן על קיומך הפיזי והן על קיומך הרוחני. ומכאן ידעת שהמפלגה זה ביתך. הלחימה לעצמאות קשה ומתישה. הממשל הצבאי הבריטי מתכחש למעשה לזכותם של היהודים למדינה על פי הצהרת בלפור. אמצעי הענישה קשים וחמורים. תקופות עוצר ממושכות משבשות את חיי האוכלוסייה האזרחית. אשכול, אז ממנהיגי היישוב, רואה ולומד. לומד לא רק את מלאכת השלטון, אלא גם כיצד להימנע מטעויות ושגיאות, בעיקר כאשר הדבר נוגע לזכותו של האדם לביתו ולסביבתו. את התשובה לגזירות הספר הלבן, הפסקת העלייה ומניעת ההתיישבות, רואה הנהגת היישוב ביצירת עובדות במעשים. היום הכיפורים 1941 עולות 11 הנקודות שבנגב. לאחר 70 שנות ישות ציונית, פורצת ההתיישבות היהודית דרומית לגדרה. בתוך 24 שעות יהפוך הנגב לחלק מן הטריטוריה היהודית. לוי אשכול אהב את המעשה. הוא, העומד בראש חברת מקורות ומחלקת ההתיישבות, יוזם ב-1946 את מתיחת קו המים הראשון אל הנגב. אותו קו מים, 6 אינץ', שיהפוך שנתיים מאוחר יותר, ב-1948, לסמל הלחימה על אחיזתנו בדרום הארץ. למי שעד מלחמת העצמאות היה מורגל בלחימה צפופה, עבר בדרכים, טרור כנופיות, שליטה בשכונות, הביא איתו הנגב ניחוחות אחרים. מרחבים אינסופיים לא מאוכלסים. עוד במהלך הלחימה הוא רואה בבאר שבע יעד להקמת עיר מחוז ליישובים חקלאיים העתידים לקום בנגב. הוא תובע את הסיסמה פנינו אל הנגב. כאשר נגמרה מלחמת העצמאות בתחילת 49 התמנה לוי אשכול לראש המחלקה להתיישבות של הסוכנות. באתי אליו במדים. הוא הסתכל עליי קצת מלמעלה ושאל על עברי
ושאל אותי איזו שאלה משונה, האם יש לי ילדים? אמרתי, כן, יש לי תינוק בבית. אז הוא אמר, איי, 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 לא טוב. אז כך הוא שאל אותי, האם יש לך הורים? אמרתי, כן, יש לי אמא זקנה. הוא אומר, לא טוב, לא טוב. אני חשבתי כבר לקום וללכת. אני אומר לו, מה לא טוב? אז הוא אומר, תראה, אני מחפש עוזר רווק יתום, מפני שאנחנו הולכים לעבוד 20 שעות ביום, באים 1,000 עולים ליום, ואנחנו, לא יהיה לנו יום, לא יהיה לנו לילה, לא תהיה משפחה, אין, לא יהיה לנו זמן. 1948, שנה של חסד. חסד לעם היהודי, המתפרץ מבעד לדלת הנפתחת. בפרק זמן של 3 שנים מוכפלת אוכלוסיית ישראל פי 2.5. יותר מ-500 יישובים חדשים מוקמים. היה לנו איזה מספר קסם, מספר מגי, שנגיע למיליון יהודים, ותוכניות לא היו. לא היו תוכניות מגירה בשום מקום איך לעסוק בנושא העלייה והקליטה. הכל היה מאולתר, והבעיות שהיו לפנינו, ואשכול עמד בלב ליבה של הסערה הזאת, היו מאוד פשוטות ומאוד חמורות. אמצעים לקנות מזון, פשוט מזון, קמח, אורז, שמן, סוכר. והבעיה השנייה מאוד פשוטה ומאוד קשה, גג מעל הראש. אז לא היו תוכניות. את הגל הראשון דחפו לבתים נטושים, ואחריו אוהלים, ואחריו בדונים מקרעי אוהלים, ואחריהם פחונים, ואחריהם צריפונים, ורק אחר כך הגענו למשהו שנקרא בלוקונים. אני יודע שיש בזה קצת הגזמה, אבל נניח לרגע אחד שלארצות הברית באים בשלוש שנים 300 מיליון נפש. מה ארצות הברית הגדולה, האדירה הזו, העשירה, המפותחת הייתה עושה? לישראל עם 650 אלף נפש הגיעו מיליון בשלוש-ארבע שנים, מדינה חקלאית, לא מפותחת, רק יצאה ממלחמה. הוא היה האיש במדינת ישראל אשר זרע, נטע את ההשקפה ואת הביצוע למעשה. אין תקומה למדינת ישראל אלא בפיתוחו של המשק. ב-1952 ממנה בן גוריון את אשכול לשר האוצר. אשכול ממהר ומביא עמו את עוזרו פנחס ספיר. עוצמה נדירה, כך כינה אותו, וספיר על אשכול, מורי ורבי. אני זוכר באחת הישיבות, עכשיו אני נזכר, בן גוריון פעם אמר שהוא לא יכול לתאר לעצמו איזושהי משימה שהצמד אשכול ספיר לא יוכל לה. שלא זה היה הצמד שהכל יכול. נכון, צריך יהיה לסבול כמה שנים, אבל רק אם אנחנו נפתח את המשק, רק אם נקים תעשייה, רק אם נבנה יישובים חדשים, רק אם נקלוט את העולים, נקים להם שיכונים, נחסל את המעברות, נחסל את הקיצוב, וזה קשה בבת אחת. וכל זה ייתכן רק אם המשק גדל, מתרחב, שיכול לקלוט את כל אותם הדברים שמיליון נפש נוספים זקוקים להם. והוא היה האיש אשר דחף והליף. הוא היה באמת יהודי חכם, ואני אומר יהודי, הוא היה בעל חוכמה יהודית, היה איש העולם וחוכמה יהודית עמוקה. הכיר את העם, היושב בציון ואת העם בגולה, את היהודים. יהודים אהבו אותו.
עם חוש הומור יהודי בריא. והוא ידע תמיד, היה לו בדיחה טובה. מה לעשות? דרכי ישראל אבלות. מדוע אבלות? שלכל דבר יש אבל. מה שאתה רוצה לעשות, יש אבל. שהוא הזה, אבל כך זוהי מצווה, דרכי ישראל אבלות. לפני שיבוא המשיח היה אומר לנו, יש איסורי משיח. זה האיסורים שאנחנו עוברים עכשיו. שנות ה-50, שנים קשות. לאט לאט ובהתמדה, מבטל אשכול את הקיצוב במזון, מסיר את הפיקוח, פותח את המשק ליבוא הון, מעודד משקיעים. שר אוצר, מטבע הדברים, איננו תפקיד שההמונים אוהבים. ואילו אשכול, אשכול היה חביב העם. הוא היה אומר, את העם הזה יש להנהיג לא במקל חובלים, כי אם במקל נועם. זאת אומרת שהוא תפס את נושא המנהיגות לא ככלי של שלטון ושררה שיש להתגדל בו, אלא ככלי שרת לצון מרעיתו, לעם, כיצד הוא רוצה לשרת ביושר, בנאמנות, במסירות יותר, את העם שכנראה הוא הכיר טוב. היה לו העוז לעמוד ולהגיד, הקופה ריקה ואני זקוק לכסף. ואני לא שר האוצר הגבר, ביידיש הוא אמר את זה. אני שר האוצר הנמר, מי שלוקח. שמחתי לבוא לביתך, אדוני הנשיא, ולהציע לזך הראשון, רום המעלה, את איגרת החוב הראשונה של מרדי הביטחון. אני מודה לך, ידידי שר האוצר. על שזיכית אותי בזכות גדולה להיות ראשון לאזרחי המדינה לרכוש את תעודת המלווה, מלווה הביטחון. בטוח אני שמאמץ חדש זה אשר היישוב נדבע לו יהיה לנו לאיזה רב במאבקנו לשלום אמת ולכוננות המדינה. אשכול פתח העיתון, הוא רצה לראות את התמונה של שר האוצר. שמעתי לא אחת שהוא קרא את הדובר, איש היחסי ציבור, אני רוצה לראות תמונה של שר האוצר. הציבור חייב לראות שלשר האוצר אין קרניים. לא מירוץ אחרי רווחים קלים, ולא ניפוח מלאכותי של רמת החיים בשימוש מקורות חוץ, אלה לא יפתרו בעיות כלכלתנו. בפריון ובחיסכון. מופקדים עוצמתנו ועצמאותנו. הרבו פריון וירבה הפרי. כלכלה, כמו מדינה, איננה ממלכה של איש אחד. ובפוליטיקה של שנות ה-50 היה מי שסבר אחרת. אשכול, שר האוצר, מספר שניים בממשלה, מי שעולמו בכלכלה ובעשייה, סולל דרכו במתינות, מחפש הסכמה, שיתוף פעולה, הבנה, נזהר בסיבובים, נמנע מנפילה לבורות. הוא אהב מאוד מה שקוראים היום קונצנזוס, הסכמה כללית, והתייעצות. על כל נושא הוא היה אומר, אולי אפשר כך, אבל אולי אפשר אחרת. ואהב לשמוע עיצות, אפילו נוגדות את שלו, היה מאוד פתוח. אחרי זה הוא החליט. זאת אומרת, מתחת או מסביב למעגל של בואו נעשה את זה ביחד ובהתייעצות משותפת, היה חוט שדרה של פלדה. זכור לי מצוין מקרה שבו ישבנו איתו על מדוכת נושא סבוך וקשה בכל מה שנוגע לנשר, מפעלי המלט. ובמהלך השיחה ביקש אחד המשתתפים, גרשון גורביץ' ז"ל, ביקש ממנו להיות בורר בין האוצר לבין נשר בוויכוח מהותי, קשה, גדול ויקר. ואחרי לימוד הנושא מכל הביתיו, הביט עליו אשכול ואמר לו, גרשון יקר, גרשון טייר, בוויכוח או בבוררות בינך לביני, הכרעתי לטובתי.
וזה מלמד על אחת מן התכונות הבסיסיות של לוי אשכול, שידע גם את הגלולה המרה לעטוף במסווה ובמעטה של הומור טוב. הוא לא אהב את הסיסמה שישראל תהיה אור לגויים. אבל זה סיסמה פרטנזיוזית יותר מדי. הלוואי ולא נהיה חושך ליהודים. יש איזה ניגוד בין פוליטיקה והומור. פוליטיקאים בדרך כלל הם די דוגמטיים. מאוד מאוד מאמינים במה שהם עושים. לא שאשכול לא האמין, אבל הם מאוד... פנאטים יותר מהאיש הרגיל דוגמטיים, וזה בעצם עומד בקונפליקט להומור. נוסף לזה, יש בה, אם נכנסים לזה, בהומור יש איזה סיכון מסוים. אתה לוקח סיכון, כי אם אתה משתמש בהומור, אז יכולים לא להבין אותך נכון ולצחוק עליך. זה לקיחת סיכון, ואני חושבת שלא כל הפוליטיקאים היו לוקחים את הסיכון. לוי אשכול לקח סיכונים. סיכונים בטוחים היה קורה להם. הבולטים בהם היו מפעלי ההתיישבות ומפעלי המים. בשנות ה-50 הוא יוזם את קו ירקון נגב, ומאוחר יותר את הקמת המוביל הארצי. הוא חשב על הצורך לדחוק את המדבר אחורה. והמחשבה שלו הייתה מאוד ארוכת טווח. להתחיל מקטן ולעלות לאט לאט למבצעים הנדסיים גדולים. היה בכך גם רעיון מחנך חשוב מאוד, כי פער הזמן הזה והחזון הזה נתן אפשרות לאנשים ללמוד את יעדם ולהתכונן לאט לאט לבא אחריו. מפעלי המים של אשכול לא קמו על פוטנציאל התיישבותי, הם יצרו אותו. אין ענקים כאלה, זאת אומרת, ההיסטוריה יצרה אנשים כאלה. הוא היה חלק מקבוצה שהקימה כאן יש מאין. להפך, אשכול, לא הייתם יודעים, הוא תמיד רצה להתחיל בדברים חדשים. הוא אומר, מה החוכמה להתחיל בדבר שהוא כבר באמצע בנייה? שנים רבות נחשב אשכול כיד ימינו של בן גוריון. היה מן הבודדים שתמכו בו בעת ההחלטה על הקמת המדינה, בניגוד לוותיקי מפלגתו שלו. בשדה הקרב הפוליטי המקומי, נסמך בן גוריון על אשכול והפקיד בידיו את כל ענייני הקואליציה והמסע ומתן. וכאשר בן גוריון התפטר ב-1963, הוא ראה באשכול את יורשו. והוא עשה אותו ראש ממשלה ושר ביטחון במקומו, הוא למעשה מינה אותו, ודיבר בשבחו דברי קילוס בכל המפגשים שהיו במפלגת במפאי, במפגשים הציבוריים, וטען שהוא מפקיד את הגה המדינה בידיים נאמנות. בן גוריון מתפטר על רקע פרשת לבון, פרשה ביטחונית הקשורה לכישלון רשת ריגול של ישראל במצרים. איש מהצמרת הביטחונית לא רצה לקחת את האחריות לכישלון, ובן גוריון, שדרש חקירה ממלכתית בנושא, ראה בהתפטרות מבחן כוח למנהיגותו. העובדה היא שגם אשכול ניסה לפתח לעצמו אישיות משלו. עובדה היא שאשכול ניסה למעשה לקבור את פרשת לבון, בעוד שבן גוריון פרש מתוך רצון עז לחדש את החקירה בפרשה. ההתרחשויות הפוליטיות בישראל סביב הפרשה גרמו למשבר חמור, אשר אותותיו נקרו כבר בתחילת השבוע החולף ובסוף השבוע שקדם לו. ההכנות במפאי לקראת ההתמודדות הגיעו לסיאן, כשתומכי ראש הממשלה מזה ותומכי חבר הכנסת בן גוריון מזה. פה יש בהחלט טרגדיה יוונית במלוא מובן המילה. אשכול היה כמעט יחידי הפועל הצעיר שהיו מיודדים לבן גוריון.
להצביע בהתאם להחלטת המפלגה, או שתינתן להם... אשכול היה פוליטיקאי שחיפש דרך לסגור פרק כאוב בתולדות המפלגה ובתולדות המדינה. בן גוריון לעומתו יצא כאוס מהבמה הפוליטית ורצה להשיג ניצחון בנושא של פרשת לבון הייתי אומר בכל מחיר. ביום שלישי התקיימה בירושלים ישיבת הכנסת במסר ראש הממשלה היוצא הודעת התפטרות. הסיבות שהביאו להתפטרות הממשלה לא יררו את הבסיס הפרלמנטרי שלה ולא את אמונה של הכנסת בה. צריך אפוא להכיש ולהקים ממשלת קבע. אשכול ממהר להקים ממשלה חדשה, אולם פרשת לבון ממשיכה לרדוף אחריו. ממקום מושבו בשדה בוקר, ממשיך בן גוריון לדרוש חקירה ממלכתית בפרשה. זה כנראה היה כואב כל כך, כי זה היה באמת טרגדיה היוונית, וזה בגודל של בן מורד באב, זאת אומרת, היחסים היו באמת של... הוא הריץ אותו הרצה עיוורת שנים. כעבור שנתיים, ב-1965, מתכנסת מפאי כדי לדון עוד פעם בפרשה על פי דרישת בן גוריון. למעשה, מנסים בן גוריון ותומכיו הצעירים לערער בעזרת הפרשה את שליטתו של אשכול וחבריו במפלגה ובמדינה. אני לא אשכח את הפנייה של אשכול כשהוא פנה לבן גוריון. תשמע, עומד ראש ממשלה על הבמה. בן גוריון הוא בסך הכל חבר כנסת. אדם שמוליך מיעוט בתוך המפלגה, ראש ממשלה לשעבר, מזה שנתיים, ופונה אליו אשכול מעל הבמה ואומר לו, בן גוריון, אני מבקש ממך, תן לי אשראי, תן לי קרדיט. זאת הקריאה, הייתי אומר, הכי פתטית, הכי נרגשת שיכול אדם להשמיע. הייתי אומר שאפילו אז עוד אצל אשכול הייתה מידה רבה של הערצה אל בן גוריון. כשבן גוריון עזב, אשכול, לוי אשכול, היה לראש הממשלה, באה רוח אחרת שאשכול הביא אותה. רוח של יותר פיוס, של יותר אחדות. ואחד המעשים הראשונים, אני זוכר שהיה מי שקרא לזה הכרזת העצמאות של לוי אשכול, הייתה החלטתו לאפשר את העלת עצמאות ז'בוטינסקי ארצה. הייתה בזה משמעות רגשית עצומה, היה בזה מין סגירת מעגל, עשיית צדק היסטורי. עם אדם שעסק כה רבות בדרך להקמת המדינה. מטבע הדברים, על פי ירושת בן גוריון, היה ראש הממשלה גם שר הביטחון. במפתיע, היה צעדו הראשון של אשכול ביטול הממשל הצבאי על האוכלוסייה הערבית. מפתיע? לא למי שהכיר את אופיו. לנו היה קשה לחשוב איך אפשר בכלל לחיות מערכת הביטחון בלי דוד בן גוריון. אנחנו דור 48. הייתה חרדה מסוימת כשבן גוריון עזב. מה יהיה? כמו חרדה לכל גוף כאשר מפקד טוב או מנהיג טוב עוזב. ובהמון דברים אשכול הפתיע אותנו לטובה. הוא נתן גיבוי, הוא הראה הבנה, הוא דחף אותנו לנושא הלוגיסטי יותר ממה שהיו ערים בעבר, והוא הוסיף גם רכש של מטוסים נוספים לאותם המטוסים שחסרו לנו. בתחילת שנות ה-60 סובל עדיין הצבא מתסמונת מחסור 48. נרכשת כמות גדולה מאוד של מטוסים וטנקים וכלי נשק, אך חסרון בולט היה במתקנים, שדות תעופה, מחנות, ציוד עזר וחלקי חילוף, מה שקרוי בז'רגון לוגיסטיקה. אשכול גורם למהפכה בתחום זה, מזניק את יכולת התפקוד של הצבא. מה שאשכול התמסר במיוחד זה עניין של אספקת כלים לצה"ל, ובמיוחד הטרידה אותה עניין התחמושת. לכמה ימים יש תחמושת לצהל. ולא פעם כשהגיע מירושלים, ביקש להזיק את הרמטכ"ל, אם כשבוע שבועיים לפני כן הוא שאל אותו אותן שאלות, אבל לא הסתפק בתשובות, והוא רצה לדעת כמה ימים, לכמה ימים יש לנו תחמושת אם תפרוץ מלחמה. כלומר, הדאגה לאם, אם תפרוץ מלחמה ואיך נוכל להתמודד בה, הטרידה אותו ימים ולילות.
אשכול באו אליו קציני צבא גבוהים וחרגו ממסגרת התקציב, אמרו מצאנו באיזה ארץ מסוימת 50,000 פגזים לתותחים של טנקים שחסרים לנו, רק שם אפשר למצוא אותם. אז הוא אומר, חרקתם מהתקציב. אין לי גרוש בשביל דברים כאלה, שפעם שנייה לא תבואו אליי יותר עם לירה אחת שחריגה מהתקציב. אחר כך הוא כמובן נרגע ואמר, רגע, רגע, כמה אתם צריכים? אז אמרו לו, כך וכך מיליוני לירות. אז הוא אמר, בסדר, תלכו לקנות. כשהם כבר מהרו לצאת, שהוא לא התחרט, מהקצה של הדלת הוא קרא להם, בואו בואו חזרה, הלב שלהם כבר נמס. אז הוא אמר, כמה פגזים אמרתם יש? אמרו 50,000. אז הוא אומר, אולי יש אפשר לקנות כפול? אשכול כל הרי אומר לנו, הנושא הביטחוני ילבר אותנו שנים רבות. קינדרלך, אל תשלו את עצמכם. אז אם אנחנו חייבים לחיות עם זה, אז אנא, אנא, בואו נבסס את זה על מה שאנחנו יכולים. רק משק חזק, הוא תמיד היה, הסיסמה שלו הייתה, משק חזק יכול לשאת על גבו ועל שכמו נטל ביטחוני. אז אנחנו חייבים לחזק את המשק בתובנה אחת. ואם הביטחון יכול אפילו לתרום לחיזוקו של המשק, אז מה טוב? מי שנעשה שר הביטחון וראש הממשלה, הוא מחר שהרגיש את עצמו פחות יודע מה המצב, הוא מצא את עצמו תומך במערכת הצבאית, תמיכה פוליטית וכלכלית, תקציבית, הרבה יותר גדולה מה שקודמו בן גוריון. וכך קרה שבתקופת אשכול כשר הביטחון, אז הצבא זכה בעדנה של התעצמות. ואני זוכר אותנו בכנס סגל הפיקוד הכללי, סגל הפיקוד הגבוה של צה"ל, מתווכחים עם אשכול. רוב החבר'ה באו בטענות, התותחנים, השריונרים, אנשי חיל אוויר, ויש להם טענות כמו שאנשים תמיד רוצים יותר תקציב. ואני הייתי נוכח במעמד הזה שאשכול, בתשובתו, גם הבטיח בכל אופן לספק, אבל הוא אומר, אני לא מבין מה אתם מייללים ומה אתם צורכים. אבל אנחנו בכל אופן צבא מצויד כהלכה, ואנחנו הצבא הכי חזק במזרח התיכון. וכל הטענות והמענות שלכם מזכירות לי את ההתנהגות של שימשן דר נבכדיקר. הצבא מטבעו מתכונן למלחמה, ובהערכות המצב במטכ"ל של שנות ה-60 הועלו תסריטים שונים. לוי אשכול, אשר מאז עלה לארץ עבר 6 תקופות לחימה על ישראל, ידע אולי בחושיו שעליו להתכונן לאפשרות הבלתי סבירה והקשה מכולן. לביטוי בולט בא הדבר בניהול מדיניות חוץ שהפתיע אף רבים מחבריו למפלגה. הברית עם צרפת הייתה חשובה, היא הניבה פיתה פירות בתחום המדיני, הביטחוני, מבצע סיני, וגם לאחר מכן חימושו של צה"ל, אבל היא הייתה רק מבוססת על מיתר אחד, המיתר הצרפתי. וכאדם שמבין את התהפוכות של המדיניות, אשכול הבין שישראל צריכה להרחיב את הבסיס של האוריינטציה שלה, לא להיות תלויה רק בגורם אחד, ככל שהוא ידידותי. ולכן הוא חיפש את האופציה האחרת, האופציה האמריקאית. זה ברמה הכללית, לא לשים את כל הביצים בסל אחד. ושוב, חוכמת החיים של אשכול, התבונה האנושית שלו, הביאה אותו לכך. מעבר לזה היה שיקול פוליטי מאוד חד משמעי. אני חושב שאשכול יותר מחלק מהאנשים שהיו מעורבים ישירות בברית עם צרפת, תפס שהברית עם צרפת והידידות עם צרפת הם אהבה התלויה בדבר. וכאמור, בעניין זה אשכול חזה את הדבר יותר עמוקות מאשר כמה מהמדינאים הישראלים שהיו כל כך מעורבים בברית עם צרפת, שלא ראו את המוגבלות או את המגבלות של אותה הברית, ואת העובדה שיום אחד הברית הזאת תיעלם. שנות ה-60 הן שנות הידוק היחסים עם מדינות אפריקה. אשכול הבין בידידות, הבין בחברות. את הכוח האנושי של מגע אישי ללא מחיצות לקח אימו לארצות רחוקות. הוא ידע שלפוליטיקה חוקים משלה, ומעבר למסכות, לחליפות השרד, המגבעות ומחיות הכפיים, מסתתר הקשר האישי עין בעין.
הדוגמה הבולטת היו קשריו המיוחדים עם נשיא ארצות הברית לינדון ביינס ג'ונסון. ובין אשכול לבין ג'ונסון נוצרה כימיה. זה שני עיקרים, אחד מדגניה ב' והשני מטקסס, שמצאו שפה משותפת. מיד בפגישה, במגע הראשון נוצר קשר קרוב מאוד, קשר בלתי אמצעי, כאילו ששני האנשים האלה קרוצו מאותו חומר. הדבר המעניין, ג'ונסון רצה להראות לאשכול את גודל החווה שלו, והתגאה מאוד שהוא התגבר על הקפיטליסטים המנובלים שלקחו את הרכוש ממשפחתו בזמן המשבר הגדול. אשכול אומר לו, יש לי גם כן רנץ' כזה גדול. לא אתה, קרקר, גם אני. איך אתה? הוא אומר, כל דגניה זה שלי. חבר קיבוץ יש לו הכל. אז הוא אומר, מה זה קיבוץ? זה לא, אין לך כלום. התווכחו חצי שעה, ג'ונסון הרגיש שהוא לא יבין את מה שהוא אומר, אבל נהנה מזה שהוא גם כן אומר שיש לו רנץ' כמו לא בטקסס. ומאותו רגע נוצר איזושהי הבנה של שני אנשים שאוהבים אדמה ומים ופרות וכל מיני דברים. ובשיחות בארבע עיניים, בשיחות משותפות ובביקורים בארצות הברית של אשכול, הוא השיג הבטחה למכירת כלים לצה"ל, גם מטוסים וגם כלים אחרים, שזו הייתה פרצת דרך רצינית מאוד ושינתה את מדיניות הרכש של צה"ל ושל מערכת הביטחון. ‫1965-1967, יש אומרים, ‫השנים הקשות ביותר בתולדות המדינה. ‫השנים בהן פגה הילת העצמאות, ‫נמוג ניצחון 56, ‫וישראל נאלצת לעמוד ‫מול מציאות קיומית אפורה. ‫מיתון כלכלי עמוק ומלחמת הפגזות בצפון ‫על מקורות המים הם מסימני התקופה. ‫אני מקווה ורוצה לקוות ‫ששכנינו הגובלים איתנו בצפון יחשבו פעמיים בטרם יעזו ויסתכנו בקפיצה לתוך הרפתקה זדונית שלא נוכל לעבור עליה בשתיקה. יהיו נה הדברים ברורים לכל. אם יהיה צורך בכך, יופעל הכוח והפגע בנו לא ינקה. אז אני זוכר התקשרתי עם לוי אשכול, זיכרונו לברכה, וביקשתי לשוחח איתו. הייתי אז במועצה המקומית, כיהנתי כסגן ראש המועצה, ולתדהמתי קיבלתי את ראש הממשלה, וסיפרתי לו על מה שקורה בבית שאן, על הסכנות, והתגובה הייתה של, הייתי אומר, יהודי דואב, דואג, מבין. לא חלפו ימים, והאיש הודיע, אני מגיע. ובו במקום נתן הנחיות להתחיל לבנות, לחסל את הצריפונים האלה, שהם סכנה ממש. ועמד על כך שנעלה את הבעיות, ואכן כך עשינו, ללא כחל וסרק. אצלו זו לא הייתה פורמליות. בעצם גם לא הייתה מחיצה. אני חושב שהיה בו משהו שהייתי מגדיר אותו, הוא היפה מכל בבעיות האלה, משהו אבאי. לראש ממשלה שהיה אבא. לוי אשכול ידע לפרק מחיצות עם הומור, אבל ההומור, כמו הפוליטיקה, הפכפך ובוגדני. וכך, באותם ימים קשים, שולח הומור העם דווקא נגד האיש שכה אהב לצחוק ולהתלוצץ. הופיע הספר בשעתו, ספרון בדיחות על אשכול. אני ראיתי מיד כמה בדיחות ששמעתי על דיגול ושמעתי על קרסקי. היו שתי חוברות, וחוברת אחת הייתה למרים ואחד לאשכול, והם הסתירו זה מפני זה, מפני זו את החוברות. ויום אחד התברר להם שיש להם את החוברות, אז מרים שאלה את אשכול, נו, מה דעתך? אז הוא אמר, אני הייתי יכול לחבר בדיחות הרבה יותר מוצלחות.
החוש הומור שלו, אני תמיד אומר, הוא הגיע לדרגה העליונה של חוש הומור. מדוע? כי הוא ראה באשכול אובייקט לחוש ההומור של עצמו. הוא היה מפרק אויבים בחוש הומור. ב-15 במאי 1967 מתחילים המצרים, אז האויב הגדול ביותר של ישראל, במהלכים שיובילו לקראת המלחמה. בתוך 3 ימים מזרים הצבא המצרי כוחות שריון אדירים לתוך סיני, הישר לעמדותיהם לאורך הגבול הישראלי. בישראל הנבוכה מוכרז מצב כוננות וכוחות מילואים חלקיים מגויסים ונשלחים דרומה. אולם ככל שנוקף הזמן, המצב הולך ומחמיר. ב-23 במאי נכנס כוח עיראקי לירדן. נשיא מצרים נאסר מתמנה למפקד העליון של הכוחות הערביים, והמלך הירדני מצטרף למהלכי המלחמה. עוד באותו ערב, מסולקים כוחות האום מן הגבול הדרומי, נאסר סוגר את מצרי טיראן ומזמין את ישראל למלחמה בהצהרתו המפורסמת, אהלן וסהלן. ומהרגע הזה, 123 במאי, מתחילה המתיחות האמיתית, שפה ברור שנקלענו למצב מלחמתי הרבה יותר מסוכן, שקוראים לו בסלנג הצבאי מקרה הכל. זאת אומרת, אנחנו לא במצב מלחמה פוטנציאלי נגד מדינת אויב אחת, אלא עם כולן. כשרוב רובם של אנשי הצבא בפיקוד הגבוה לא רק טוענים, אלא גם דורשים מראש הממשלה ושר הביטחון, או ממשלת ישראל, להתיר להם לתקוף לאלתר. אשכול מסרב בתוקף. למרות אובדן ההפתעה והשינוי לרעה ביחסי הכוחות, רוצה אשכול למצות את המהלך המדיני. התנגדותו לצאת מיד למלחמה מתפרשת כהססנות. התקפה ציבורית קשה מצד חירות ליברלים, רפי והמפלגה הדתית, בשילוב עם גיוס המילואים הממושך, יוצרים דמורליזציה קשה ותחושת חוסר ביטחון בקרב ההמונים. מפקדי צה"ל בראשות הרמטכ"ל יצחק רבין בטוחים בהצלחת התוכניות אותם תרגלו במהלך התמרונים הגדולים בשנים הקודמות. אולם ביטחונם של הצבא וחיל האוויר ביכולתם לא מגיע לתודעת הציבור. עשרה ימים לאחר פרוץ המשבר, מקים אשכול לראשונה בתולדות המדינה ממשלת ליכוד לאומי. משה דיין, אשר במשך 10 שנים היה מנותק לחלוטין מן הצבא, מתמנה לשר ביטחון. גיוס המילואים המלא מתחיל לפגוע במשק, וברור שישראל חייבת לסיים את מצב החירום. ב-28 במאי, שבועיים לאחר מצב הכוננות, מתכנסת הממשלה המורחבת לדון עוד פעם ביציאה למלחמה. בהצבעה הסופית תומכים ביציאה למלחמה 9 ומתנגדים 9. אז, לפי דעתי, כאילו שנחה עליו איזושהי, לא הייתי דתי, הייתי אומר רוח אלוהים. אבל אני לא דתי, אז אני אגיד, נחה עליו השראה היסטורית של מסורת ישראל. ואז הוא אמר, אני לא יוצא למלחמה כשהממשלה מחליטה 50-50. במצב זה יש לי כראש ממשלה עוד קול אחד, ואת הקול שלי כראש ממשלה אני עכשיו מניח עם 9 האלה שהחליטו לדחות ולהמתין עד שהנשיא ג'ונסון ייתן לנו אור ירוק, ואז נדע שיש לנו בקינג אמריקאי. ההחלטה הזו היא לפי דעתי הרגע הגדול ביותר בחייו של אשכול בכלל. הוא גרם לזה שהמתנו שבוע, הוא גרם לזה שהאמריקאים ניסו את אשר ניסו ולא הצליחו, ומצאו את עצמם בסוף אותו שבוע נותנים לנו, נקרא לזה רמז שמבחינתם אנחנו יכולים לתקוף. הם התייצבו פוליטית מאחורינו, וזו הסיבה העיקרית שהניצחון הצבאי שלנו במלחמת ששת הימים זכה להתקבע, זאת אומרת, השטחים שכבשנו. יכולנו להחזיק אותם שנים על שנים, שאמריקאים נותנים לנו בקינג, לא כמו שקרה לאחר מבצע קדש. ב-1
בצורה הפוטוגנית את פירות הניצחון נטל משה דיין, כי הוא הצטלם ליד הכותל, הוא הצטלם בכל מקום, והוא ללא ספק היה שר הביטחון במלחמה. זה לא היה פרי של השבועיים האחרונים לפני המלחמה, זה היה פרי של עבודה של שנים רבות מאוד, ואשכול בשנים הללו, עד לימים האחרונים לפני מלחמת ששת הימים, היה שר הביטחון. רבין היה הרמטכ"ל, אשכול היה שר הביטחון. ותחת הדרכתו של אשכול כשר הביטחון, הוכן צה"ל למכה כזו. סימן זיהוי מייצג, לא את הזקן של הרצל ולא את העין של דיין. התמונה שאני זוכר אותו זה תמיד עם מכנסיים קצת מעל הבטן, עם חגורה צבאית, כשהוא הולך אחרי מלחמת ששת הימים, כשזה לא היה שיא השיאים שלו, כי דיין גנב לו עלו את ההצגה. כאשר פרצה מלחמת ששת הימים, בן גוריון התנגד למלחמה, בתחילה. הוא ניבא לה סוף אחר, הוא ניבא לה המשך, אורך רב מאוד, הוא ניבא לה הרבה קורבנות. ופתאום באה המציאות ותפחה על פניו. התברר לו שאותו אשכול שהוא כל כך תקף וביקר, אותו אשכול שהוא ראה בו מנהיג לא מוצלח של המדינה, לפעמים ראה בו גם דברים שהוא עשה, שהוא טען שהם מסוכנים למדינה, אותו אשכול עם ממשלתו הצליח לנצח במלחמה את הניצחון הגדול ביותר והמזהיר ביותר בתולדות מדינת ישראל. ותאר לך את התמונה שיושב דוד בן גוריון, מייסד המדינה, אבי המדינה, לבדו בשדרות הקרן קיימת בתל אביב, שומע ברדיו תוצאות המלחמה, מתברר לו שבכל תחזיותיו הפעם הוא טעה, מתברר לו שאותה ממשלה של לוי אשכול, בניגוד לדעתו ולערכותיו, הולכת מניצחון לניצחון, מהישג להישג, והוא לבדו בבית, ושולחים לו מדי פעם איזה רב סרן מהצבא לעדכן אותו בתוצאות המלחמה. וזה כאילו קמה למעשה ההיסטוריה עצמה ובאה ודופקת על דלתו ואומרת לו, אדון נכבד, פרקך נגמר, אתה כבר גמרת. אז מה המסקנה? שיותר טוב שינהלו את מדינת היהודים תמיד קבוצה של מנהיגים, 13, 15, 19, 17, 21, זה לא משנה בזה הרגע. אפילו שאנחנו, הצעירים, אנשי הצבא, הנמרצים, יחשבו שהם ירחמיאלים. ועד שהם יכניסו אותנו למלחמה, הם יחשבו 100 ו-200 פעם, ויבדקו את כל הנסיבות, וינקו את כל שדות האש, ויגרמו לכך שלא נסתבך, מה שינהל אותנו נפוליון בונפרטה אחד, שפעם אחת יחליט טוב, ופעם שנייה יכול להחליט טוב, ובפעם השנייה הוא יביא אותנו אל הסף של חורבן בית שלישי. בחודש פברואר 1969 נפטר לוי אשכול ונקבר בחלקת גדולי האומה אשר בהר הרצל.